lombanot, אני דינה, דינה דולה דרום אמריקאית ומטפלת ברפלקסולוגיה, הדולה ברזילאית בישראל. מה אני תכננתי ללילה סדר? תכננתי לנסוע לירוחם, להיות עם המשפחה המורחבת, ומה קרה? בסוף אני שחתי בפדתי כבר בהן הצפון. היה טוב? בטח שהיה טוב, היה לי כיף מאוד. הוויה יוצאה מן הכלל. למה? כי אני ידעתי מראש שאני הולכת עם מחשבות חיוביות וטובות לקראת הלילה סדר. אפילו אם לא היה עם כל המשפחה שלי. היא הולדת היקרה, את צריכה ללדת. אף אחד לא נשאר לי, בטוח. אוי, הכלב נובע, מה לעשות? סדר. לנשום עמוק. ללכת לחדר לידה עם מחשבות טובות. עם הגוף מוכן, עם הנשמה, עם הרבה אמונה, שיהיה לה לידה קלה, טובחת ומוצלחת. מה קורה? תהננתי משהו. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. שלושה דברים הצליחו לפי מה שאת חשבתי, לפי מה שאת תהננת. יפה מאוד. הכל לטובה. לדעת איך לקבל את הדברים. רצית תינוק, הוא בידיים שלה. יללת אותו, ניתוח קיסרי, ניתוח, לא, אין ניתוח, לא, אין יותר משתי ניתוחים, לא, זה רק אחד, סליחה, אני מבולבלת, זה המצות, הורסות אותי, ככה, ניתוח קיסרי, אוקיי, נקבל, יאללה, זה מה שזה חשוב, לפעמים קוראים שיש תפרים, לא למעלה, למטה, מה לעשות, מקבלים את זה, מטפלים בזה, יש את הראשות ומגנז, יוצא מן הכלל. לא משנה, לקבל הלידה שלה, החוויה שלה. ואם במקרה לא היה בדיוק מה שאת רצית, תעשה עיבוד לידה איתי. אני פה בשבילך, תעמיד. עם מצות, בלי מצות ועם הכלב. ביי.